היי, שלום, אני מאיה עורבי, בת 29, אני מישראל, והגעתי לפה לקמול הוספיטל כדי להתנתח. אני טרנסג'נדרית כ5 שנים. נכנסתי לדוקטור קמול כדי לשמוע על הניתוח ועל הגישה ועל השיטה הכי טובה לי ומתאימה לי. הוא הסביר לי בצורה מפורטת, הוא עזר לי באמת להגיע להחלטה כי באתי עם חשיבה לעשות ניתוח מסוים, ואז יחד איתו חשבנו מה מתאים לי יותר. אני עשיתי ניתוח בשיטת קולון, זה ניתוח להתאמה מגדרית, ניתוח מאוד מאוד מורכב שהוא מערב הרבה כלי דם. צריך באמת אנשים מוכשרים ורופאים מאוד מקצועיים כדי לבצע אותו. אין לנו רופאים כאלה בארץ לצערי, אז יש לנו את קמול הוספיטל כדי אני רוצה להגיד לכל אלה שמעוניינים ומעוניינות לעבור את הניתוח להתאמה מגדרית, להגיע למקום שנותן לכם את התוצאות הכי טובות, כי הגוף שלנו הוא לא ניסיון של אף אחד, ואנחנו לא עכברי מעבדה. אנחנו טרנסג'נדרים וטרנסג'נדריות שמגיע לנו את הרפואה הכי מתקדמת, הכי נכונה והכי מקצועית. וכל רופא שחושב שהוא רוצה לנסות לעשות לנו ניתוחים, שימשיך לנסות על עכברים במעבדה, ואנחנו נגיע למקום שייתן לנו תוצאות הכי טובות ויעריך אותנו כבני אדם ובנות אדם. אז להגיע למקומות שבאמת ראויים לנו כמטופלים ומטופלות. אז נכנסתי, הגעתי לבית חולים, עשיתי את כל הבדיקות, עברתי את הניתוח, קמתי מהניתוח, האחיות היו פה לצידי כל הזמן, עזרו לי בכל דבר, בשיקום של הפצעים, בהרחבות, בכל מידה שהייתי צריכה. זה נתן לי ביטחון עצמי לעבור את הניתוח בצורה יותר בריאה ויותר טובה לי, והשיקום היה יותר מהיר. זה מאוד חשוב לעבור את זה במקום כל כך מקצועי ומקיף.